בחיה, היום עשה לכם לזיכרון, והגותם אותו הכללני לדורותיכם, חוקת עולם תחוגו, שבעת ימים מסות תאכלו, אך ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם, כי כל אוכל חמץ ונכרתה הנפש ההיא מישראל, מיום הראשון עד יום השביעי, וביום הראשון מקרא קודש, וביום השביעי מקרא קודש, ויהיה להם כל מלאכה לא יעשה בהם, אך אשר יאכל לכל נפש, ולבדו יעשה לכם. ושמרתם את המסות, כי בעצם יום הזה הוצאתי את סיבותיכם מארץ מצרים. ושמרתם את היום הזה לדורותיכם חוקת עולם. בראשון בארבע עשר יום לחודש בערב תאכלו מסות עד יום האחד בעשרים לחודש בערב, שבעת ימים שאור לא ימסה בבתיכם, כי כל אוכל מפמצת ונכרתה הנפש ההיא מידת ישראל, בגר ובסרח הארץ כל מחמסת לא תאכלו, בכל מושבותיכם תאכלו מסות. ויקרא משה לכל זקני ישראל ויאמר עליהם, מצחו וכו לכם צום למשפחותיכם ושהתו הפסח, ולקחתם אגודת אסוב וטבלתם בדם אשר בסף, והגעתם אל המשקוף באל שתי המסוסות מן הדם אשר בסף, ואתם לא תזהו איש מפתח ביתו עד בוקר. בעבר אדוני לנגוף את מצרים, וראה את הדם על המשקוף בעל שתי המסוסות, ופסח אדוני על הפתח, ולא ייתן המשחית לבוא אל בתיכם לנגוף. ושמרתם את הדבר הזה להוק להול בניך עד עולם.